אוקיי, אני חוזר ומבקש מאדון הנכבד, עורך הדין סגיב לוי, שכל כך פועל למען החיות פה בתל אביב, ומאדון ראובן לדיאנסקי, שהבטיח לנו אין ספור פעמים. את זוכרת, אוריאת, כמה פעמים הוא הבטיח לנו ש... הוא יעשה סוף לביזיון הזה? אבל הוא שיקר. סליחה, ככה לא מדברים. לא אומרים שיקר, אומרים הוא הבטיח ולא קיים. אנחנו כבר, אני לא יודע כמה פעמים, צילמנו את המצב הזה שאנחנו צריכים לשחרר פה ציפורים שמאבדות אצבע אחר אצבע. במקרה הזה תפסנו את זה בזמן. ויש לנו מזל שחמודי בא לקיוסק שנידב לנו את המספריים, הוא גם צלם. והפעם אני מודיע שאני לא מתכוון, אני בעוריית מודיעין, שאנחנו לא מתכוונים לעבור בשתיקה, ואנחנו לא נרפה עד ש... זה לא מצחיק. עד שהנהלת הירקון תפסיק לשים את המלכודות האלה. מילא. המצב הזה שבו מסתובבים כאן בעלי כנף בלי גפיים, זה בלתי נסבל. אני מדבר על יונים, אני מדבר על מיינות, עורבים, אגמיות. מה לא הספקנו לראות כאן? יאורית אחת. הנה עכשיו האצבע הזו ממש בדקה. כל החוכמה היא לא לפצוע אותה. מה אתה אומר, חמודי? אתה רואה הרבה דברים כאלה פה? אני רואה ים דברים כאלה פה. נכון שזה ביזיון? אז מה זה ביזיון? חבל על הזמן. אסור להיות דברים כאלה בכלל, זה בעלי חיים. בעלי חיים, וזה היופי, וזה הכיף. של... אנשים באים בגלל זה, במיוחד. הילדים באים רק בגלל זה. עושים להם אוכל, עושים להם לחם, עושים להם הכל. יש סיפור בגמרא על אלכסנדר מוקדון, שפעם הגיע לארץ הלודים, ושם ראה איך הם עושים משפט, הם עשו משפט צדק. ואז הוא אמר שאצלנו ביוון היו הורגים גם את האיש הזה וגם את האיש הזה, ולוקחים את השכר שלו למלך. אז אמר לו מלך הלודים, תגיד, יורד גשם אצלכם? אז אמר, כן. הוא אמר, תגיד, יש אצלכם חיות ועופות? הוא אמר לו, כן. אמר לו, ינעל אבוק. בלודית בטח הוא אמר את זה. אמר לו, ינעל אבוק. זה גם בערבית. גם בערבית. אם יורד אצלכם גשם, הוא יורד בגלל החיות והעופות, ולא בגלל האנשים. אז אנחנו, הגשם פה יורד בגלל היונה החמודה הזאת, ולא בגלל חולדאי. שומע, אדון חולדאי, נמאס לנו כבר להעיר לך על זה. ולא עם כל העירייה המפגרת שלו שדואגת לאוטוטלים וכל מיני שטויות, אלא בגלל היצורים התמימים והחמודים האלה. אוריאת, תגידי לה ביי. וואי, וואי, חמודה ומסכנה שאוכלת מצות. אחה. יש. ותודה רבה לחמודי שצילם אותנו.